קוראים לי איילי, ואני בת שבע, ויש לי את ההורים הכי מושלמים בעולם. זה לא באמת החיים שלי, זה החיים של החברות שלי, ואולי גם שלכם. בפעם האחרונה שראיתי את אבא שלי, הוא שכב על הרצפה במטבח. וכיסו אותו בסדין. אני לא מבינה איך הוא יכל לנשום ככה. אמא שלי נשארה, אבל אני עדיין מתגעגעת לאבא. היא אמרה שהוא יחזור. אמא שלי תכננה איתי את היום הולדת שלי. היא רצתה שזה יהיה יום מיוחד ושמח. יום אחד, אמא לא הרגישה טוב, ולקחו אותה לבית חולים. היא אמרה שזה סתם, שום דבר, והיא תהיה בסדר. אבל ביום הולדת שלי באו אנשים העצובים, ולקחו גם אותה, עם הסדינה על הפנים. אחר כך הגיעו מלא אנשים להיות איתנו. אבל אני רק רציתי את אבא ואמא. נסענו למקום רחוק רחוק. אחותי אמרה לי פעם שפה אבא ואמא נמצאים מתחת לאבנים. שאלתי את אחותי אם אפשר להוציא את אבא ואמא משם ולקחת אותם איתנו הביתה. כולם בכו. תכירו, זה אבא שלי וזאת אמא שלי. אין לי אמא שתחגוג את יום הולדת. אין לי אבא שיקח אותי לבית ספר. ואין לי אמא שתכין לי ארוחת בוקר. שנים ארוכות מצפות לשבעה ילדים ללא אבא וללא אמא. כל שקל שלך ייתן להם את האפשרות להמשיך בחיים כמו כולנו, כמעט כמו כולנו. תרמו עכשיו, כל שקל שלך הוא חיים בשבילם.